מי מוכן להתחיל? מי רוצה את השאלה הראשונה? אז איך נחליט? מי מוותר? אני. את. טוב. את מוותרת לה? בסדר. מה את מחזיקה ביד? זה מלכות. מה זה? זה סקרים, זה חוג שחמט אולי? כן. איך הגעת לחוג שחמט? בגלל שאני למדתי שחמט בגן, אז רציתי ללמוד שחמט בחוג. כמה פעמים בשבוע את לומדת שחמט? פעם בשבוע. עכשיו, בלי שאף אחד כאן ישמע, רק את האמת, בינינו. זה היה רעיון שלך ללמוד שחמט? כן. איך הגעת לשחמט דווקא? למה לא לרקוד? ככה. זה לא כן, זה משעמם. מי עוד משתתף בחוג שחמט? גם את? אוקיי, ספרי לנו. אני פעמיים בשבוע. אני הולכת עוד מיקרופון. יש לה מיקרופון. יש לך, ככה, יש לך מדונה, מיקרופון כזה של גדולים. הנה, תנסי כעת לדבר. אני הולכת פעמיים בשבוע לשחמט. כן. אני הולכת פעמיים בשבוע לשחמט, פעם אחת ללמוד שחמט ופעם אחת לליגה. ליגה? איפה מתקיימת הליגה? בבית ספר עמית עמל. ומה החברים שלך אומרים לך שאת משתתפת גם בחוג וגם בליגה של שחמט? את לא זוכרת, טוב, בסדר. מי עוד נמצא בחוג שחמט? כולכם בחוג לשחמט. ומי רוצה להגיד עוד משהו שהחברות כאן לא אמרו? כן? שחמט החשיבה. אתה יכול לתת לי דוגמה לאיך החשיבה שלך התפתחה בשחמט? איזו דוגמה? אתה יותר חכם? מה? אני לא יודעת אם הכיתה שלי חכמה. אתם הכי חכמים בכיתה? איזה תרגילים? וואו, תהיו לו מחיאות כפיים, אתה בכלל בכיתה א'. וחוץ מלשחק שחמט, מה עוד אתה אוהב לעשות? לשחק שחמט בבוקר שחמט, בערב שחמט, בכל הזמן שחמט? אלא? נהדר. בוא נשמע אותך. מה אתה אוהב לעשות? לשחק שחמט. ומה אתה אוהב לאכול? אתה אוהב לאכול את המלכה או שאתה חי ממשהו אחר? אני אוהב לאכול. מה? אני אוהב לאכול. מה אתה אוהב לאכול? צריח. צריח. בסנדוויץ' לבית הספר אתם לוקחים? כן. אני היום לא לקחתי. לא לקחת היום. אני לא בבית ספר. אני בכלל לא הייתי בבית ספר. רגע, אנחנו מקשיבים. אני לא מסיימת את הגן. איזה... זה מה שעשו לי הרבה אוכל. אז יש מישהו אחר שהוא רעב, אולי את יכולה לתת גם לו. מי עוד לא סיפר לנו על ה... אוקיי, נכון. תזכיר לי את השם שלך? ליאם, כן. תדבר בבקשה למיקרופון. חוץ מלשחק בשחמט, אנחנו מבינים גם שהיית באליפות אירופה, לאן הספקת לנסוע? ליאם הוא אלוף העולם, אלוף הארץ. וואו.
וואו, אסור לו לחזור כפיים. איך זה מרגיש להיות אלוף ליאם? כשזכית באליפות, איך החברים שלך הגיבו? לא אמרו לך כלום? אתם יודעים שהוא אלוף הארץ? אז בואו נתחיל. כמה התאמנת כדי להיות אלוף? כמה פעמים בשבוע אתה מתאמן? רק פעם אחת? אז תגלה לנו את הסוד. משום שם. תגיד לנו, ליאם, אני מבינה שאתה גם מנגן? כן. אתה רוצה לגשת כאן לאורגן ולאלתר משהו? בא לך? לא? על מה אתה מנגן? על איזה כלי אתה מנגן? הפסנתר. פסנתר משוגע. אתה משוגע? אתה רוצה לנסות? טוב. ליאם, אני מבינה שאת מגדלת איזשהו בעל חיים בבית? כן, כלבה. כלבה? איך קוראים לה? ופל. איך? ופל. ו- כמה אני יכול לאכול אותה? את או, הכלבה? אני כבר אכלתי אותה. תודה. תני לי קצת. אבל זה אין לי. אנחנו רוצים אולי לסכם בשאלה, ויש לכם איזשהו רעיון, מה אתם רוצים להיות כשתהיו גדולים? נעשה ככה סבב מהיר. כן. תנו לנו מחיאות כפיים. מה אתה רוצה להיות? בעבודה. באיזה עבודה? אני שואלת אותך באיזו עבודה. לא משנה. כנראה העובד החדש של יאיר לפיד. יש לך רעיון? מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? חמור. למה דווקא חמור ולא פיל? ואתה? נעליים שחמט. אז תנו להם לחיות כפיים לשעבר לך לדעת שאתם תשמעו. תודה רבה. תודה. אנחנו מזמינים אתכם להתכבד. אמנם זה לא מלכה וצריח, ושאר דברים, רק קצת ממתקים. שאלה טובה. טוב.